כאילו, עוד שנייה. זה היה תפתח קצת צמצם. זה לא סושי שם? זה סושי. בוא נכתב איתו. לעשות קאט? לא, תמשיך לצלם. אז יאללה, תקראי לו. רוץ. בוא, אתה מצלם? כן, אני רק רוצה לו, תקראי לו. סושי! בוא רגע. סושי, מה העניינים? וואלה, לימודים. אחלה. תקשיב רגע, אנחנו מצלמים בדיוק תרגיל דוד אופק, ורצינו לשאול אותך אולי אם אתה יודע איפה יוני. עוד פעם איפה יוני? כן, סושי, נו, תגיד לנו. שי, תקשיבי רגע, שאלת אותי כבר 3 פעמים איפה יוני. אני לא יודע איפה... רגע. הוא בארץ? מתי הוא לא בארץ. אוקיי, הוא לא בארץ. מתי הוא חוזר? מתי הוא נוחת? בהתחלה הוא אמר לי אני הולך לחודש. אני לא יודע איפה הוא הולך, הוא אמר לי אני הולך לחודש. אבל באמת, מתי הוא נוחת אבל? אתה יודע. אני נחת היום בבוקר. אוקיי. אבל... הוא פה כאילו? אוקיי, הוא בארץ? הוא בארץ. אוקיי, מעולה. האמת שהוא כבר בקיבוץ כאילו, אבל ביחייט, הוא נחת היום בבוקר כאילו... ברור. ירדו לו מהראש, אל תציקו לו, אל תדע, סבבה? כאילו... ברור. פנן? פנן. סגור? תודה. יוני, אפשר לשאול כמה שאלות? מה? יוני, 5 דקות, נו. יוני, תקשיב רגע. אנחנו מצלמים תרגיל לדוד אופק, ואנחנו חייבים לשאול אותך כמה שאלות, בבקשה. תן לנו להיכנס. אני לא יכול עכשיו, אני מצטער. נו, 5 דקות, יוני, בבקשה. אני לא... יוני, שנייה אנחנו הולכים. פשוט תרגיל לדוד אופק. בקטנה, אחי. טוב, תורידו נעליים. טוב. בלי המצלמה. פנן. טוב, תמשיך. מה העניין? בסדר. חייבים לצלם? זה מפריע לך? לא, בכלל לא. זה הבית שלי. אז נצלם. אתם רוצים קפה או משהו? תראה מה קרה ברגע. סתם, העקב שלי, אני לא יודע מה יש שם. צריך לבדוק את זה. נסעת לעשות ניתוחים בפלסטיים בחו"ל? מה? עשית ניתוחים בחו"ל? בשוויץ? לא הייתי בשוויץ. איפה היית? למה את חושבת שהייתי בחו"ל? כי זה מה שסושי אמר. סושי אמר שהייתי בחו"ל? סושי בטעות אמר שהיית בחו"ל. מה הוא אמר? האמת שהוא לא ממש אמר, הוא אמר שאתה תגיד לנו. תודה. זהו, זה חם. תודה רבה. סבבה, אין בעיה לספר לכם. אתם רוצים לשבת? יש לכם חצובה? החלטתי לקחת קצת חופש מישראל. זה לפני איזה 3 שנים. זה בסדר, לעשן כאן? זה הבית שלי, כן? אני מניח שזה בסדר. נסעתי מניו יורק לדולות, אחרי שהייתי 2 שבועות בניו יורק, ואז הגעתי למיניסוטה, לקחתי אוטובוס מניו יורק למיניסוטה, זה 12 שעות, הגעתי לשם, ואז בהתחלה הייתי באיזשהו מוטל. ואחרי 3 ימים הכרתי מישהי, אימי, לפני איזה חודש ככה, אז קיבלתי טלפון מאימי, היא אומרת לי שלפני 2.5 בערך, אז נולדה לי בת. אוקיי. יש כל מיני דברים שצריכים לוותר עליהם עכשיו. נתחיל מלמכור את האוטו. אם חשבתי למכור את האוטו לפני איזה 1 חודשיים, עכשיו אני יודע שאני אמכור את האוטו. עם הלימודים זה קצת מסובך. כי חשבתי עכשיו לפרוש מהלימודים אחרי הסמסטר הזה. ואולי לטוס לחו"ל, אולי אני יכול לסדר לעצמי אזרחות עכשיו. כמובן שזה בטח תהליך ארוך, התחלתי לבדוק את זה קצת.
רוצה שאני אשלח לה כסף כל חודש. ואנחנו מדברים על זה, כי בינתיים אין לי. אז אני גם צריך למצוא עוד עבודה. לעשות הרבה ויתורים. כן, חייבים לעשות הרבה ויתורים. החלב מאוד. ואתה מתחרט על זה היום? אני עדיין קולט את זה, אני אגיד לך את האמת. עדיין מעכל את זה. אבל אם היית יכול להחזיר את הזמן אחורה, היית משאיר את המצב כמו שהוא או משנה אותו? יכול להיות שהייתי שם קונדום, כן. טוב, זה שיר שדילן כתב על האבא הרוחני שלו. ניגנתי את זה לדיינה ביום הראשון שפגשתי אותה. I'm out here 1,000 miles from my home, walking a road where the men have gone down. I'm seeing your world of peoples and things, your paupers and peasants and princes and kings. שדילן כתב על האבא הרוחני שלו, ניגנתי את זה לדיינה צור שנייה. יום הראשון מה קרה? תביא קצת אחורה. מה זה, לאיפה? קצת אחורה, שהוא אומר את השם שלה. עוד צעד. שדילן כתב על האבא הרוחני שלו, ניגנתי את זה לדיינה צור. יום הראשון. אחי, לך שנייה לקטע של הטסטימוני, בבית שלו. טסטימוני זה 14? 18. 18. זה? קצת באמצע, כן. זה 12 שעות, הגעתי לשם, ואז בהתחלה הייתי באיזשהו מוטל. ואחרי 3 ימים הכרתי מישהי, אימי. אחורה עוד קצת? אחי, הוא אמר עכשיו אימי? שימי עוד פעם. הכרתי מישהי, אימי. אחי, זה דיינה או אימי? שי! בוא לפה דחוף! טוב, תקשיב, אנחנו היינו עם יוני כל היום ואנחנו יודעים הכל, אז נראה לי כל הקטע עם הבת, אחי, הפצה מהטאטה. אחד הסיפורים יותר. ולא נברא. לא היה ולא נברא. יצירתיות הייתה אבל. הגיע הזמן שתתחיל לדבר. אוקיי, מה... איפה יוני היה? יוני... הוא הולך לעבוד. מה? וואלה, סטודנטים צריכים כסף. אוקיי. בארץ קשה לעשות כסף, במיוחד באזור הדרום פה. אז הוא נסע קצת לעבוד בקריסמס בארצות הברית. עשה אחלה כסף גם. במה הוא עבד? בעגלות. בתור מה? מוכר. של מה? אני לא בטוח, האמת, אני לא בטוח מה. זהו? כי הוא חרפת לי את התחת במשך 24 שעות! לא, אבל מה הוא סיפר לכם? שיש לו ילדה במינסודה שקוראים לה סרה ושהיא נולדה לאמא שלה, אימי. את שמת לב שכאילו שכל הקטעים האלה לוקחים מהביוגרף של בוב דילן בערך. I've been hitting some hard traveling too.